היי, אני נטע, סיניור ארטיסט במק בישראל. היום אני רוצה להראות לכם מראה איפור קליל, זוהר, שבמרכזו לחי צרובה וקצת נמשים. מראה שמאוד מאוד מזכיר לי את הקיץ אצלנו. זו פלטת הסמקים הקרמיים שלי והבסיסים הקרמיים הרב-תכלתיים. אני אשתמש בפלטה הזו ליצירת מראה של לחי צרובה. נתחיל עם גוון קצת ורדרד, שנקרא So Sweet, So Easy. כדי ליצור את המראה הזה, הטיפ שלי הוא להניח את הסומק בדיוק, לא איפה שאנחנו רגילות להניח, אלא הרבה יותר גבוה, ממש על עצם הלחי. הגוון הבא שבו אני אשתמש נקרא פוזי. עכשיו אני רוצה להניח את הגוון הקצת יותר כהה בתוך ההחתמה שכבר יצרתי. עוד טריק קטן כדי שזה ייראה באמת כמו צריבה מהשמש, אני רוצה לסחוב את החומר ממש לתוך האף ואפילו לגעת בגשר האף, כי שם השמש באמת משזפת אותנו בקיץ. הגוון הבא שאני אשתמש בו יהיה מאוד מאוד אדום. החומר נקרא Cream Color Base, זה בסיס קרמי שהוא רב שימושי ואפשר להשתמש בו ללחיים, לעיניים וגם לשפתיים. עם הצבע האדום נחתים את החלק הכי הכי גבוה בעצם הלחי. אבל מעל הקרם אני רוצה לקבע קצת עם מעט פודרה מינרלית. כדי להמשיך ולספר את הסיפור של ההשפעה שיש לשמש על האור שלנו, אני משתמשת בטוש גבות כדי להדגיש את הנמשים הטבעיים שקיימים על האור. האזורים שבדרך כלל יש בהם נמשים זה ממש גבוה על גשר האף ועצם הלחי. בואו נדגיש כמה מהנמשים האלו. טאצ' אחרון, בואו נוסיף קצת אור, קצת ברק, קצת זוהר על החלק הכי עליון של עצם הגבה. אני משתמשת בקרים קולר בייס בגוון פרל. נסיים את המראה במעט גלוס על השפתיים. זה גלוס מסוג שנקרא פלאש גלאס, שגורם לשפתיים להיראות ולהרגיש הרבה יותר מלאות ממה שהן. והנה יש לנו מראה איפור קליל וזוהר עם לחי צרובה, קצת נמשים, מראה שיכול להתאים גם לקיץ וגם לחורף, אם את רוצה להרגיש כאילו קיץ עכשיו בחוץ.